מה שלומך, חמודה שלי? טוב. היה לי שבוע ממש ממש טוב. תגידי, איך את מסתדרת עם אמא? אמא כבר הרבה יותר טוב. אם את עברי לגמרי, ואז לא תצטרכי לטפל בה. הכל יהיה בסדר אחר כך. הכל יסתדר. את רק צריכה לחכות עוד קצת זמן. כן, רק עוד קצת. תגידי, איך בעבודה החדשה שלך? איך מתייחסים אלייך שם? טוב לי שם. כולם ממש אוהבים אותי. אני חוסכת המון כסף לנסיעה שלה. אמא לא יודעת שאתה בא לקחת אותי. היא גם לא צריכה לדעת. זה בסדר, אף אחד לא צריך לדעת. אבא, אמא תמיד צנה את הנגריה שלך. היא אומרת שיום אחד היא תשרוף אותה. אבל אני לא אתן לה. אבא? כן, חמודה. מתי אמרת שנוסעים? את יודעת שאני לא יכול עכשיו. את פשוט צריכה לחכות עוד קצת זמן. את יכולה לעשות את זה בשבילי? לחכות עוד קצת זמן? בטח שאני יכולה.